שלום וברכה. בחג החנוכה אנחנו מברכים ברכת להדליק נר חנוכה וברכת שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. ביום הראשון אנחנו מוסיפים ברכה שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אבל למרות שהמצווה היא להדליק את נר החנוכה, יש גם ברכה למי שרואה מישהו אחר מדליק את נר החנוכה. הוא לא מדליק, אבל ברכת שעשה ניסים לאבותינו, הוא יברך. ביום הראשון הוא גם יברך שהחיינו וקיימנו. הרי המצווה היא להדליק. למה אדם מחויב לברך ברכה גם כשהוא רואה את האחר מדליק נר חנוכה? לא רואים את זה בסוכה. אם אני רואה מישהו יושב בסוכה, אני לא מברך ברכה. אם אני רואה מישהו אוכל מצה, אני לא מברך ברכה. אם אני רואה מישהו קורא מגילת אסתר, אני לא מברך ברכה. והתשובה היא כזאת. נר חנוכה מדליק אור. אם אני שמח שלאחר יש אור, שהוא מדליק אור, שהוא מהיר, מגיע שאני אברך ברכה. הברכה היא למי שיודע לשמוח בשמחה של האחר שיש לו אור ומדליק אור. מי ייתן וכולנו נראה את האור של האחר, איך שהוא מדליק ומפיץ ומעט אור ידחה הרבה חושך. חנוכה שמח.